אומר בעל התניא, וגם מידות טובות שבטבע, כל ישראל בתולדותם, כמו רחמנות וגמילות חסדים, באות ממנה. אדם שהוא רחמן, עם ישראל כידוע, עם ישראל הוא נקרא גבר, גבר שבגברים. מה זה גבר? גבר זה ראשי תיבות, גומלי חסדים, בישנים ורחמנים. אדם שהוא רחמן, הוא לא יכול לשמוע על מישהו שהוא סובל. הוא ייתן את כל מה שיש לו, והוא יעשה כל מה שיכול, בגבד שהשני לא יסבול. כמו כן, אדם שהוא גומל חסדים, הוא לא יכול לשבת בבית ולאכול, כשהוא יודע שלשני אין מה לאכול. מידות טובות זה הסימנים של עם ישראל, והן באות מאיפה? מהנפש הבהמית. המידות הטובות האלה שהם הסימנים, הסממנים הכי גדולים בעם ישראל, הם באים מהנפש הבהמית. אומר בעל התניא כי בישראל נפש זאת דקליפה, היא מקליפת נוגה, שיש בה גם כן טוב, והיא קליפת נוגה מסוד עץ הדעת טוב ורע. היום נלמד מה זה קליפת נוגה בעזרת השם. ומהטוב הזה אומר בעל התניא, באות ביהודי המידות הטובות הטבעיות, כלומר, קליפת נוגה היא יונקת מעץ הדעת, שבעץ הדעת יש טוב ורע, יש בה גם טוב ויש בה גם רע, אבל הרע שבה הוא לא רע גמור, אלא זה רע שיכול להתעלות, על ידי שבוררים ממנו את האיסור, ממש ממיינים ממנו את הדברים הלא טובים, לדוגמה שלומדים איסור ויתר, או חיה וזכאי, או תמה וטהור, או פסול וכשר, כל הדברים האלה מה עושים? הם מבררים את שמונה הבחינות שהתקלקלו בזמן הבריאה, וזה ארבע היסודות של דצחם, דצחם זה דומם, צומח, חי, מדבר, והתקלקלו גם הבחינות של עוד ארבע, אש, רוח, מים ואפר, ביחד זה שמונה, ואומר רבנו ארי הקדוש, שכל אחד מהאבות הוא תיקן בחינה אחת, אברהם אבינו הוא תיקן את הדומם ואת האש, לכן הוא נזרק לאש, והוא תיקן את הדומם בזה שהוא עסק בחפירת בארות המים, יצחק תיקן את הצומח ואת הרוח, הוא היה בחינת רוח, רוחי ונשמתי אליו יאסוף, בעקדה, ותיקן את הצומח בזה שהוא עסק במה, הוא עסק בזריעה, כמו שנאמר, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מהשערים, ויברכהו השם, מדייק רש"י, בארץ ההיא, בשנה ההיא, לומר שגם הארץ קשה, וגם השנה קשה, ואף על פי כן יצא משם מהשערים, יעקב אבינו תיקן את המים ואת החי, יעקב התברך במים, אומר אור החיים הקדוש, שמאותו היום שהוא בירך את אנשי חרן, הם לא היו צריכים מים, אחד מהניסים שנעשו שם, שהבאר ההיא, היא לא הפסיקה לתת מים לכל חרן, עד שיעקב אבינו יצא משם, היא הייתה מזילה מים בשפע לכולם, ולא היה צריך לגלגל את האבן כל פעם מחדש, וגם כמו כן יעקב אבינו בירך את פרעה בנילוס, שאמר שהנילוס, הוא בירך אותו, שהוא ילך לנילוס, הנילוס יעלה לקראתו, ומאז עלו המים לקראתו, והם השקו את הארץ, יעקב זה המים, יעקב אבינו תיקן את החי, 20 שנה הוא ראה את צונו של לבן, רחליך ועיזיך לא שיקלו, ואלה צונך לא אכלתי, טרפה לא הבאתי אליך, אנוכי החתן המיידי תבקשנה, נאמנות אדירה של תיקון החי, אומר התרגום בשיר השירים, שכולם מתאימות ושכולה אין בהם, וילדנה תיומין בכל עידן ומתקלה והכרה לא עבד בהון, כלומר, כל העיזים של יעקב היו יולדות רק תאומים, אותם 12 אלף איש שנלחמו במניין, שנלחמו במדיין, עליהם נאמר שערך כעדר העיזים שגלשו מהר גלעד, הוא מדמה אותם למי? לעיזים של יעקב שלא היה בהם לא עושק ולא גזל ולא עקרה ולא משקלה, למה? כיוון שאותם אנשים במלחמה הם לא נגעו בשלל, לא נגעו בשלל ולא נגעו במלכוח, הם התרחקו גם מהגזל וגם מהעריות, וזה הייתה העבודה של יעקב, קו היושר, להיזהר בממון, כי ממון שהוא לא כשר, הוא יכול להביא חורבן לעולם, כמו שהוכיחו את זה דור המבול, כי מלאה הארץ חמס מפניהם, ומה קרה בעקבות זה? והנני משחיתם את הארץ. ויוסף, הוא תיקן את המדבר, ויוסף זה הרביעי, הוא תיקן את המדבר ואת יסוד האפר, לכן הוא ידע 70 לשונות, כמו שכתוב בגמרא במסכת סוטה, שבראש השנה, כשיצא יוסף מבית האסורים, בא גבריאל המלאך ולימד אותו 70 לשון, לא אב וכגמר, הוסיף לו, הוא ראה שהוא לא קולט, הוא מנסה ללמד אותו, והוא צריך ללמד אותו את הכל בלילה אחד, הוא ראה שקצת קשה לו הקליטה, מה עשה? הוסיף לו אות אחת מהשם של הקדוש ברוך הוא, אות אחת מהשם של הקדוש ברוך הוא מיות כבבקה, הוסיף לו את האות ה' שנאמר, עדות לא ביוסף, ביוסף שמו, הוסיף לו את האות ה' ביוסף שמו, מתי בצאתו על ארץ מצרים, שפת לא ידעתי, אשמע. למה הוא היה צריך לדעת 70 לשון יוסף הצדיק? אלא יוסף היה צריך לתקן ולהכין את כל ההכנה למתן תורה. שהעם ירד למצרים, הוא ידע את כל הערכים של התורה
בלשון שלה, כמו שרשי כותב בפרשת כי תבוא, וכתבת על האבנים את כל דברי התורה הזאת, בהר היטב. אומר רשי, מה זה בהר היטב? ב-70 לשון. יוסף, הוא היה בעצם הממד של ההכנה למתן תורה. הוא היה ההכנה הבסיסית לעם שיקבל את התורה. הניסיונות והרדיפות שעבר יוסף, זה הייתה הכנה גדולה למה? למה הוא עבר את כל זה? זה היה בשביל מתן תורה. לכן אומר בעל התורים, כי בן זקונים הוא לא. זקונים זה נוטריקון, זה ראשי תיבות. זרעים, קודשים, נשים, ישועות, מועד, זה זקונים. את כל זה הוא לימד אותו. לימד אותו את כל הסדרים של המשנה. כי הוא ידע שזה הבן שהוא אמור להיות הכנה למתן תורה. אז הוא צריך לדעת את התורה. הוא צריך לדעת שיש את סדרי משנה. יוסף אבינו, כמו שתיקן את ה... וכמו שהכין את העניין הזה של המדבר, של ההכנה למתן תורה, הוא גם כן, הוא תיקן את יסוד האפר. הוא ידע לצבור בר ככל הים. כמו שנאמר, ויצבור יוסף בר ככל הים הרבה מאוד. למה דווקא כמו החול של הים? כי הוא היסוד של האפר שבגוף. הועיל והוא ברח מהניסיונות של האפר של העצלות, והכבדות להימלט מיד האישה. אז זה, אם כן, בישראל יש את הקליפה הזאת, שהיא קליפת נוגה, שקיים בה גם כן טוב וגם כן רע. עץ הדעת, טוב ורע. ומה עושה עם ישראל? הוא דווקא לוקח אפילו את הרע, שהרע הזה היות והוא לא רע גמור, והוא מרומם אותו, והוא מעלה אותו, והוא מצמיח אותו. מה שאין כן הנפשות של אומות העולם, של עובדי כוכבים, שעליהם בעזרת השם נלמד בשיעור הבא.